שלום וברכה. בפרשת ויירא אנחנו קוראים על אברהם אבינו שבמסע שלו הוא מגיע גם לגרר. ושם שוב הוא מציג את שרה כאחותו. ובעקבות כך אבימלך לוקח את שרה אליו. הקדוש ברוך הוא מכה את אבימלך ואת כל הממלכה. עד שאבימלך איננו יכול לגשת אל שרה. הוא נזעק וקורא לאברהם, ואומר לו, מה עשית? מה חטאתי לך כי הבאת עליי ועל ממלכה? מעשים אשר לא יעשו את אותה מכה, כדי שאני אמנע מלגשת אל שרה. ושוב הוא אומר, ויאמר אבימלך אל אברהם, מה ראית כי עשית את הדבר הזה? ואז כמובן משיב לו אברהם אבינו, אמרתי, אם אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. למה נאמר פעמיים ויאמר? פעם אחת הוא קורא לו, ושוב הוא אומר לו, מה ראית כי עשית את הדבר הזה? אמר הגאון רבי שלמה זלמן נוירבך, שאברהם אבינו לימד אותנו כאן, שכאשר צועקים, אל תשיב. בפעם הראשונה, אבימלך כועס, תראה מה הבאת עלינו, תראה איזה אסון הבאת על הממלכה, וצועק על אברהם. אברהם לא משיב לו, מילה לו. ואז אבימלך מדבר בנחת, כי דברי חכמים בנחת, ואומר, מה ראית כי עשית את הדבר הזה? אז מיישיב לו אברהם אבינו, אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. דברי חכמים בנחת נשמעים. רק כאשר מדברים בנחת, משיבים. שבת שלום.